תעלומת ילדי תימן האבודים והפצע הפתוח עכשיו בספר בלשים חדש לבני נוער. על אחת הטראומות שהתלוו להקמת המדינה והחיבור לדור הצעיר, בכתבה של אפרת איריס בן עוז. أركض لربي معاه الرجل بخفة كالغزال ونركض كلنا بالنظم طلع مطلع أغني ربي على البركة أغني ربي على النغمة. אז אני תימני, ספק שאלתי, ספק קבעתי. אתה הבן שלנו, השיב לנו בחדות ובנחרצות, כמו סבא שאמר לי. ליהודה קנטור שגדל בעפולה, לא היו שאלות על איך זה שהוא הילד השחרחר היחיד בשכונה, כשכולם סביבו, לבנים. בעפולה היה מה שנקרא, בין כל הילדים וגם בין המבוגרים, היה מסכת של שתיקה. לא דיברו על הדברים האלה. כולם ידעו שהזוג קנטור בשנת 52 אימץ ילד, כי פתאום בא ילד לעפולה, פתאום בעגלה, אבל לא אמרו שום מילה. כל אחד אמר מה שיש במשפחה שלו, בבית שלו. הוא תמיד ידע שהוא מאומץ. כשגדל הוא ביקש לבדוק את שורשיו, נדהם לגלות שאין שום מסמך או תעודה מיום לידתו. ושהוא ועוד מאות ילדים תימנים פשוט נעלמו יום אחד מביתם ואומצו. אבא שלי הכחיש, מה פתאום, אתה ילד שלנו, אל תקשיב, אתה לא... אבל אמא בכתה, בכל אופן נגעה לה, היא הייתה אישה הכרה פה, היא זו שזכתה בילד, אז היא אמרה, בסדר, בוא אני אספר, ואז היא סיפרה שלקחו אותי פשוט ממועדון ילדים ברחוב אבס 34 בחיפה, והיא באה, ראתה אותי, התאהבה בי, ולקחה אותי לעפולה. הייתי מאוד שמח אם אבא שלי יודע מי היו ההורים הביולוגיים שלו, וככה גם אני יודע מי הסבא והסבתא הביולוגיים שלי. לפחות לדעת מי הם, מה השם שלהם. את סיפורם של הילדים הנעלמים החליט לספר אלכס פז גולדמן בספר נוער חדש, שהופך את הסיפור הכאוב של יהודה ושל מאות ילדים לתעלומה בלשית לבני נוער, מנקודת מבטו של ילד שחור עיניים ושיער שגדל בבית לבן. הסיפור עצמו הוא סיפור פיקטיבי, חוץ מאשר הדמויות של מוטי והמשפחה שלו, שהם קצת אוטוביוגרפיים. כל שאר הסיפור, כל שאר הדמויות הם דמיוניים לחלוטין. הפרשה המסועפת והרגישה לא עלתה לסדר היום הציבורי, ואיכשהו נדחקה הצידה העובדה שאי שם בשנות ה-50 נלקחו ילדים רבים ממשפחות ברוכות ילדים ונמסרו למשפחות עמידות ואשכנזיות בשם טובת הילד. רק בשנות ה-90, כשהרב משולם ז"ל דרש ועדת חקירה ממלכתית ועורר סערה ציבורית, הנושא הגיע לתודעה של החברה בישראל. אך למרות 3 הוועדות שהוקמו, לא נפתרה התעלומה. הנושא ירד מהכותרות ומשפחות רבות נותרו ללא תשובות. עשינו את הכל בשביל למצוא את. לפני שאני הולך לקחת אותו לבית, אמרו לי כבר אישה לקחה. מוות מהשם, אתה מקבל אותו. דבר כזה, אתה לא מקבל. יאיר מעודה, במאי ומפיק, תיעד לפני 15 שנה עדויות של עשרות מבוגרים הטוענים שנלקחו או נחטפו מבתיהם בילדותם. אך איש לא גילה עניין בפצע הפתוח של העדה התימנית, וגם הוא, כמו הדור שלפניו, השלים ממה שהיה והפסיק לתעד. לא הייתה נכונות, בשום צורה ובשום אופן, גם בחוגים מאוד נרחבים של החברה, היה ניסיון אפילו נלעג באיזשהו מקום, מה אתה מתעסק עם הנושא הזה בכלל? בעוד הדור הראשון והשני שותקים ומעדיפים שלא לחזור לטראומות העבר, דור שלישי של צעירים מזרחיים ולא רק תימנים מנסים להחזיר את הפרשה לשיח הציבורי. במפגשים שלהם עולה כי לא רק ילדים תימנים נלקחו מהבתים, אלא כל ילד כהה אור מרובה אחים ואחיות יכול היה למצוא עצמו מחוץ לחיק משפחתו. בעבורם אין זו מלחמה על פרשה שהייתה, אלא מלחמה על זהותם. החברה הישראלית לא יכולה להגיד ביצעו בנו עוולות, ביצעו בנו כל הזמן, ולא להיות מסוגלת להודות בעוול שהיא ביצעה.
במיוחד שהעוול הזה הוא בסך הכל עוד ביטוי לעוול אתני, אולי הביטוי הכי מזעזע שקיים. מה שעומד מאחורי זה גם פטרונות, גם בצע כסף, גם לענות על צרכים של משפחות אשכנזיות שרוצות לאמץ ילדים, וגם בעצם לעשות הרבה כסף. בסופו של דבר זו הייתה תעשייה מאוד משגשגת, תאוות בצע עמדה מאחוריה, ושוב היו שותפים לה כל הארגונים שהקימו את המדינה. התפיסה של משפחות מזרחיות, עניות, כמשפחות שלא קשירות לגדל את הילדים שלהם ולא ראויות לגדל את הילדים שלהם, זו תפיסה שקיימת גם היום. אמרו, עדיף לילד לגדול במשפחה עשירה וטובה מאשר לגדול עם האמא התימניה, היא כולה ילדה בת 17-18, היא תביא עוד ילדים. הם לא חוששים להסתכל בעיניים של כל הרשויות ולהפנות אצבע מאשימה כלפי גורמים שלטענתם פוגעים כבר 3 דורות בציבור שרובו צפוף פיגמנטים. אולי הדור של ההורים שלנו היו צריכים לטשטש, להתעלם, לשכוח ולשרוד ולנסות להתקדם למרות וכנגד כל הסיכויים. אבל אנחנו ברוך השם עובדים ומתקיימים והחיים שלנו טובים, ולכן מהמקום הפריבילגי הזה יש לנו את הזכות להגיד, סליחה, אמנם יש לי הכל, אבל עדיין חסר לי משהו, ועדיין יש פה משהו שהוא לא בסדר. הם נלחמים את המלחמה של סבא וסבתא, אך אם תשאלו את יהודה, הילד שנעלם, לא בטוח שירצה לשנות משהו בעברו. אין צל של ספק שלגדל ילד אחד בבית, בווילה, באפולה, עם כל התנאים ומה שקוראים היום ילד שמנת, זה יותר מאשר לקבל ילד שהוא אחד מתוך 10 ילדים. אולי ישראל בראשית שנותיה עשתה טעויות בתום לב, ואולי זו הייתה קונספירציה מאורגנת של מנגנון הרווחה. במציאות, רוב הנפשות הפועלות משני צידי הטרגדיה כבר הזדקנו או הלכו לעולמם, אבל לפחות בספר החדש יש הפי אנד. הילד התימני מוצא את משפחתו האמיתית. הייתי רוצה שאבא שלי ידע מי הוא באמת. זה ממש מעניין אותי. למה זה כזה חשוב? הנה, אתם נראים לי בסדר גמור. לא, אנחנו באמת בסדר גמור. אין לנו איזה משהו שאנחנו כזה, אם סבא וסבתא האמיתיים היו כאן. לא, אבל אתה רוצה לדעת בתור ידע, מי באמת המשפחה שלך, מי הם היו. לפני שנתיים